אז הפנטום, כמו שאתם רואים, הוא חיה לילית. כאילו, הרי גם, בכל זאת, חושך, לילה. וכמו שאתם רואים, הם בדרך כלל לא באים בתור אחד. אתם רואים, יש פה תמונה עם כמה. שנייה, זה קשה לראות גם את המוגים כאן. הם בעצם חיה שהן מעופפת. אתם רואים, יש לה כנפיים. והיא רוח בעצם, מה שאמרתי לכם קודם, היא רוח. היא נוצרת ברגע שהיא קולטת שיש שחקן שלא ישן שלוש לילות, ובלילה הרביעי היא תוקפת אותו. כן. אז אני לקחתי את הפנטום שלי, זה לא עם זה מאלפים פנטום, חשוב ביותר. בלילה. בכל זאת. אי אפשר לתת לפנטום להיות באור, הוא יסרף, וזה לא כיף בכלל. אז... ועוד משהו חשוב, חייבים להביא יועץ. שיוכל לעבור בין המתחשבים. ועושים את זה בעזרת גארבן. ואפשר גם לעשות לו מכשולים מאדמה. אבנים. אבל הוא חייב מכשולים, אז גם כלים זה עוזר. אבל לא חייבים כלים, כי הוא גם לא חייב מכשולים. אפשר גם להשתמש במכשולים טבעיים, כמו עצים, כמו מערות. יש הרבה דברים.